שלום, שמי גילי גרינבאום, אני חוקר במחלקה לאקולוגיה, אבולוציה והתנהגות, ואני עוסק בביולוגיה חישובית. במעבדה שלנו יש שני ענפים מרכזיים. בענף אחד אנחנו מפתחים מודלים מתמטיים ומודלים חישוביים בשביל להבין תהליכים אקולוגיים ואבולוציוניים, האינטראקציה בין אקולוגיה לבין אבולוציה. בענף השני של המעבדה שלנו אנחנו מפתחים כלים וגישות בשביל לנתח מאגרי נתונים גנטיים גדולים במספר רב של מינים, כשהמטרה שלנו זה להבין איך תהליכים אקולוגיים ואבולוציוניים מתבטאים בגנטיקה של אוכלוסיות במינים שונים. אנחנו גם משתפים פעולה עם מעבדות שונות במחלקה לאקולוגיה ואבולוציה והתנהגות, כמו למשל המעבדה של אורן קולודני, שעוד מעבדה חישובית שנמצאת במחלקה. אז אם מעניין אתכם להבין את תהליכים אקולוגיים ואבולוציוניים, מעניין אתכם ניתוח מאגרי נתונים גנטיים גדולים, אתם מוזמנים לבוא אלינו למעבדה ולחקור איתנו.